היי צ'ריז, בסרטון היום אני אראה לכם 5 טיפים לשמירה על הציפורניים להדבקה שלכם. טיפ ראשון זה באפינג. בין אם זה על הציפורניים הטבעיות שלכם או אם שמתם מחזק או לק שקוף, אנחנו רוצים לשייף את השכבה המבריקה כדי שיהיה לדבק על מה להיתפס. טיפ שני, לנקות את האבק עם פד אלכוהול. בכל ערכה מגיע גם פד אלכוהול, ולא סתם שמתי אותו שם. אנחנו רוצים להיפטר מכל האבק, וגם האלכוהול סופח שומניות שמפריעה לדבק להיתפס על הציפורניים. הטיפ השלישי שלי זה הצמדה טובה. ברגע ששמנו דבק והצמדנו את הציפורן, אנחנו צריכים להחזיק ולהצמיד ממש טוב ולספור עד 15 או 30, תלוי כמה זמן יש לכם. טיפ מספר 4, להימנע ממים. ממש חשוב אחרי שהדבקנו את הציפורניים לא לגעת במים בשעתיים הקרובות. טיפ מספר 5, איכות הדבק והטיפסים. סופר חשוב להשתמש בדבק ציפורניים איכותי, וזה בדיוק מה שבחרתי לשים לכם בחבילה של מג'יק ניילס, והטיפסים כמובן חזקים, יציבים, שלא נשברים או מתקפלים מכל מכה קטנה. מקווה שאהבתם וזה היה מועיל, שימו לייק, תשמרו, שתפו עם חברה ותהנו מהציפורניים שלכם.